בסוף אני קורא לעצמי היום מר NLP. אני שמידלתי את על החשפן 20 שנה, עשינו משהו בחיים. ומבחינתי להיות מר NLP זה דרך חיים. הידע פה לא נגמר. NLP זה התפתחות עד סוף החיים. אני אומר זה כמו התפוח האסור. לא נכון, לא מתאים לכולם. אבל ברגע שנגסתם זה פתאום כמו זום של ידע ותת מודע ולא נגמר. בעבודה עצמית כל הזמן. אבל תמיד מזכיר לי לעצמי את המחויבות הזאת, שגם כשיש ימים שקשים ולא הולך ואתה מרגיש תקוע, הרי זה כמו כיפה של דתי. מה זה כיפה? הרי זה לא אומר לו כלום, אבל זה כאילו סממן חיצוני שתמיד יזכיר לו, הלו, אתה שייך לדרך חיים מסוימת. אני אמר NLP מבחינתי זה אותו דבר. זה לדעת שאני נמצא בזה דרך חיים מסוימת, שכבר זהו, אין דרך חזרה של התפתחות אישית, של להיאבק, לא להיאבק, אבל לדעת שאני בוחר איך אני רוצה לחיות. ובגלל אני רוצה להגיד לכם, קראתי להרצאה הזאת, יש מחיר לחופש. הרבה אומרים שאין מחיר לחופש. אני אומר שיש מחיר לחופש. שאלה מי מוכן לשלם אותו? בכל דבר, נכון? אני למדתי שכל אלה ששופטים אותנו, אנחנו בסך הכל השיקוף של מה שהם שופטים בעצמם. זהו. כאילו, פה זה מתחיל, פה זה נגמר. ואם יש למישהו איתנו בעיה בזוגיות שלנו, במיניות שלנו, באיך שאנחנו בכל דבר ועניין, זה 100% בעיה שלהם. הם בסך הכל מנסים, רואים בנו סוג של, זה שלהם. ואם אתם רואים שיש להם יותר מדי בעיה איתכם, שלחו אותם לטיפול, זה שלהם. באמת, זה לא שלנו. אני הבנתי שלמדתי בסופו של דבר, באמת, אני למדתי הכי הרבה דווקא מאלה שלא הלכו עם הזרם או עם הנורמה. ואני רוצה להגיד להם מפה תודה, האנשים האלה. כי דווקא, כאילו, כי הם למעשה היו ההשראה שלי לדבר היחידי שרציתי לעשות. וזה למעשה גם הדבר היחידי שנלחמתי עליו. וזה פשוט להיות אני. תכלס. וכי דווקא אלה שאנחנו לפעמים לא רוצים לידינו, בגלל איזושהי חריגות שמוצאים בהם, או אנחנו לא רוצים אותם לידינו בגלל איזשהו חלום שיש להם, הזויים האלה, או שהם רוצים פתאום להתחיל איזה משהו חדש בחיים, דווקא הם אלה יהיו הראשונים לתמוך בכל אחד ואחד ואחד פה, שיוצא פתאום לבחור איך הוא רוצה לחיות את חייו. הם יהיו הראשונים לתמוך. כי מי המאמין? עליי, באמת. הלכתי להגיד, אבל כל פחד שיש לנו, זה ילד שהשארנו מאחור. אני שהייתי בכיתה אפילו לא מבין כלום, עומד מול אנשים ומדבר. אני לא חכם, אני פתאום כמו המורה, לא החכמים. זה הילד שנשאר שם מאחור. זה הסיבה גם באמת שהיה לי כל כך קשה מהעבר. לא העוגנים, גם היה קשור. אבל הדבר הכי ששאוריד אותי, זה אותו ילד שעדיין לא הרגיש שהוא חכם מספיק לדבר. זו הסיבה. כי גם לי לא הסתדר בהתחלה, אז מה? מסתבר ששכחתי שם מישהו אחורה. כי אם אני התחלתי את הקריירה שלי בתור שותק ומתפשט, ואני מסיים אותה בתור לבוש ומדבר, כאילו, אתם יודעים. עד עכשיו זה לא נורא להיות כל כך חשופן. לך זה לא, לי, אבל זה היגיון של, זה היגיון שלך. זה היגיון שלך. אני זוכרת שחווינו את זה, וזה היה חשוב לנו הנושא הזה. כן. בסיפות, זה היה חשוב. בסדר, אני פעם שאלתי מישהי, אמרנו, רגע, לפני שזה אני רק רוצה להגיד משהו, לפני אם יש שאלות, שוט כמו שאומרים, וזוכרים איך התחלתי את ההרצאה? לא, לא הקשבתם, איפה זה מוקלט הכל? תדמיינו שבמהלך הזמן המשותף שלנו ביחד תשמעו משפט. ואני בטוח שהיו פה דברים, וכל אחד דברים שאמרתי, כל אחד הזיז את הגלגלים שלו, ולפעמים יכול להיות גם שלקח את המחשבות שלו לאיזה מקום מסוים, חדש יותר בחיים, שונה, אחר, קצת מפחיד אולי. אבל אולי גם לכל אחד ואחד מפה, מעניין למי באמת. מי פה שמע איזה משפט שלקח אותו לאנשהו, ומי יודע, הסיפור שלו, של כל אחד ואחד מכם פה, איך בסוף זה ייגמר. אז תודה רבה. צלם. תודה.
מרגיש כמו... אתה כאן. מרגיש כמו לוי אשכול אני מרגיש. שאלות, די, מביך. לגמור בשיא, בשיא ענק. כן? כן. מה? לא יכול להגיע. אבל זה למשל משהו